ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים, המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. היום נביא לכם סיפורי מדריכי טיולים. בדרך כלל מדריכי טיולים הם אלה שנותנים לכם את ההסברים ואת התיאורים. היום הם באים לספר לכם עליכם. אלה שמשגעים את המדריכים ואלה שלפעמים אולי מוציאים אותם מדעתם, אבל אתם הלקוחות, אתם אלה שנוסעים איתם ואתם אלה שמביאים את עצמכם ממקום למקום בעזרתם. לאלה מכם שאוהבים את המדריך טיולים, זה בדרך כלל בגלל שהוא מספר סיפורים טוב, ולאלה שסבלו מהמדריך, זה בגלל שהוא יודע להסביר והוא יודע לבוא בטענות, אבל הוא לא יודע לספר סיפורים. אני מאחל לכם במקרה הזה, בחלקו השני של הערב, ליהנות ממספרי הסיפורים, מחיים קוזניץ, מסימה ברטל, מחיים מזרחי, מעזריאל לוי, מטל הרמה, מנתי חן ומאבי קוסטו. כולם כבר על הבמה, ואיתם הזמרת דוריס נימני ודור קמינקה על הפסנתר. גבירותיי ורבותיי, חלקו השני של ערב המספרים, והם כולם מדריכי טיולים. בבקשה. תגידי, סימה, קפה שותים בפריז? ועוד איך. לפני 20 שנה, אני עם קבוצה, אתם יודעים, לא בצרפת, לא כל כך עד עצם היום הזה, למרות שכבר למדו שבלי האנגלית הם לא מסתדרים. על כל פנים, אני עם קבוצה מגיעה לפריז, וביום האחרון, כמה שעות לפני הטיסה, לפני שבאים לאסוף אותנו לשדה תעופה, אחד הנוסעות מבקשת ממני אם אני יכולה לקחת אותה לחנות, לקנות קצת גבינות, אז לא היו גבינות בארץ, גבינות, כל מיני סוגים, היא לא מכירה, אמרתי אין שום בעיה. בעלה אומר, על הכיפק, אתם תלכו לקניות, אני נשאר בלובי, אני אשתה קפה. בסדר, אנחנו הולכות, כעבור 20 דקות חוזרות, בעלה, ג'ינג'י, שער, עומד לו, עומד בפתח המלון, כולו רותח, ואומר, סימה תקשיבי, מה האנטישמיות הזאת? מה זה הדבר הזה, הצרפתים? רגע, רגע, מה קרה? ואז הוא אומר, בסך הכל מה אמרתי? שאני רוצה לשתות קפה, נכון? אמרתי לכם? אמרת. בינתיים מגיע המלצר, אתם יודעים, עם המגבת והמגש, מקסקלווה, מקסקלפס, ללללה, והוא כועס, תראי, הוא אנטישמי, רגע, רגע, תירגע, מה קרה? אני ביקשתי קפה, ומה הוא רוצה, האדון הנחמד הזה? שאני אעלה למעלה לחדר. מה זאת אומרת, למה שתעלה? מה קרה? אני אומרת לו, רגע אחד, איך, מה ביקשת? אמרתי, קפה, אני מבקש קפה. ומה הוא שאל אותך? הוא שאל אותך. הוא אומר, לא יודע, עולה, הוא עולה, הוא עולה, לאן בדיוק הוא רוצה שאני אעלה? אני אומרת לו, רגע, תירגע. הוא שאל אם אתה רוצה קפה עם חלב. מה פתאום? הוא רצה שאני אעלה. אני אומרת לו, לא, קפה עולה, קפה עם חלב. זה הקטע של מה שנקרא שלא יודעים צרפתית, ומאותו רגע, כל פעם שיצאתי לצרפת, מילון מקוצר, קפה עולה מקום ראשון. מילא הוא, אבל המלצר בניו יורק בא לבן אדם הישראלי ושם לו את החשבון, הוא אומר לו, פליז, דביל. הוא אומר, דביל אתה בעצמך, אידיוט. מה אתה אומר, תיקח קפה עולה עם ידית פיאף? לפריז אהובתי, בוודאי. תחת שמי פרי מתנגן לו השיר. שיר שנולד היום בליבו של אוהב. תחת שמי פרי מטיילים כל האוהבים, שבשבילם ניתן כל האושר הזה. תחת גשרון קטן הפילוסופים שם, שני נגנים יושבי קרנות, אנשים לרבבות.
עד הרוב היום הם שרים את ההמנון לעיר שהם כה אוהבים ליד נוטרדם הרבה תרם אבל בעולם הכל עוד יצלח שמש חמה תזרח אקורדאון ושיר של מלאך בוקר ימרי על שמי פרים Sous le ciel de Paris on vole une chanson Elle naît d'aujourd'hui dans les corps d'un garçon Sous le ciel de Paris marchent des amoureux Leur bonheur s'est construit sur un air fait pour eux Sous les ponts de Bercy Un philosophe assis Deux musiciens Quel cabadeau Puis la jeune par milliers Tachat Shmei Paris Ad Arov Hayomim Sharim Et Ha'imnon La'ir Shem Ko'avim Le'yad Notre Dame Harbe Taram Aval Ba'olam Hakol Od Yitzlach Shemesh G'dola Tizrach Akkordeon Ve'shir Shel Malach Osher Yamri על שמי פרים אבל שמי פרים לא יוסיפו מחוב קשת ענן ורק להמשיך לאהוב יאה נתי חן, איפה אתה לוקח אותנו? אני אקח אתכם. אני כבר אומר לך, אל תיקח אותי כל כך רחוק לשלושה סיפורים בעת ובעונה אחת. סיפור אחד מספיק. סיפור אחד די מרגש בגיאורגיה. אני מגיע עם קבוצה. זה בסדר, בגיאורגיה יש הרבה מקום לסיפורים. כן, יש הרבה. מה קרה? לא כל סיפור קיים בגיאורגיה. הייתה לי קבוצה... אני מבין שה... חברה שבה אתם עובדים, היא מתמחת בגיאורגיה, כי אחרת איך זה יכול להיות, כן? היא מתמחת בכל העולם. נטור טסה לכל העולם, כאן במקרה סיפורים מגיאורגיה. אתה גם רוצה אחר כך סיפורים מגיאורגיה? תעשה שעה על גיאורגיה. אני יכול לספר לכם סיפורים על גיאורגיה מבלי להיות שם אפילו. אז טוב. סע. אז הייתה קבוצה ש... קבוצה של ועד עובדים שיצאנו לחמישה ימים, ובאחד הימים אנחנו מגיעים לטביליסי לבית הכנסת הגדול ומספר שם את הסיפור של המקווה כולל הנושא של הבית מרקחת הסמוי שהיה בתוך המקווה ובאמצע ההדרכה שאני נותן שם את הסיפור עוצר אותי אחד המטלים אומר לי נתי עצור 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 אמרתי לו מה קרה חשבתי שמישהו נפל התעלף אני עוצר את ההדרכה ואני אומר לו מה קרה ואז הוא מתחיל לגלות לי שהוא יליד גיאורגיה, הוא לא דיבר על זה בכלל לאורך כל הטיול, הוא ואשתו ילידי גיאורגיה, והוא אומר, מה שעשית לי עכשיו, זה פשוט החזרת אותי 40 שנה אחורה, כי כשאני הייתי ילד קטן ולא הרגשתי טוב, אז אמא לקחה אותי למקום הזה, ועכשיו אני מסתכל ואני פשוט כולי רעד, והיא אומרת לי, חכה לי פה כאן כמה דקות, אני נכנסת פנימה ואני חוזרת. והיא יוצאת עם שקית ואומרת לו, זה מתנה שאתה לוקח עד הבית ולא נותן אותה לאף אחד. לא מראה אותה לאף ילד, לאף חבר, לאף שכן. זה מתנה בשבילך, במיוחד. וכשהוא מגיע הביתה, אז הוא רואה שזו התרופה שנתנו לו כמרשם, אבל אי אפשר היה אז להשיג באותם ימים. וזה הסיפור המרגש, ובעקבות זה אחר כך יצאנו לטיול של
שורשים, התימני שמדריך גיאורגיה. כן, נתי חן. כן, קוזניץ. מה? קרואטיה, קרואטיה לא היית, נכון יוסי? קרואטיה גם לא הייתי, יש עוד מקומות שאני צריך לראות, אבל ראיתי הרבה, אבל קרואטיה והאזור הזה הספציפי לא. אז למי שלא היה, ממליץ מומלץ מאוד, מדינה יפהפייה. רק הערה אחת לפני קרואטיה, שלא נהיה חייבים. לא, זה סיפור על צדיק, זה מתקשר, פשוט מזרח הזכיר לי צדיק. תכף הצדיק יעבוד. מי שלא נסע למרוקו, וכל עוד אפשר, סעו למרוקו. זה פשוט אחד המקומות היפים ביותר בעולם. יש שם דברים מפתיעים בצורה מדהימה. כל עיר, מי שהיה במרוקו יודע, כל עיר נראית אחרת, כל עיר בצבע אחר, כל עיר, עיר בתפאורה אחרת, ואתם לא מאמינים עד שאתם מגיעים למרקש ועוברים אותה הלאה, זה פשוט חוויה יוצאת מן הכלל. שוט. אז אני מספר על קרואטיה, כי מזרח הזכרת לי צדיק, אבל צדיק מסוג אחר. מדינה יפהפייה, גובלת ככה, רצועה ארוכה של חוף, הים האדריאטי, מים בצבע טורקיז, 1165 איים, הרים שיורדים מגובה של 1,000 מטר ונשברים אל הים במכה אחת. הדבר הזה יוצר תופעה של המון שמורות טבע ותופעות של מים. יש שם את אחת משמורות הטבע הנודעות בעולם, פליטוויצה, שזה 16 אגמים שמחוברים ביניהם 94 מפלים. קיצור, יופי של נופים, וכשאני נוסע עם קבוצות מהארץ, אנשים פשוט משתגעים מהיופי, משתגעים מהנוף. אני לא אשכח שהייתי פעם עם קבוצה של מהנדסי מים של מקורות, הם עשו חישוב שאחד הנהרות, כמות המים שהנהר הזה שופך לים האדריאטי בשבוע, זו צריכת המים של ישראל בשנה. ממש מדהים, וכולם משתגעים, והיינו בטיול של שבוע ימים באותו מלון, כל יום נוסעים למקום אחר, וביום הראשון ראיתי שאחד הנוסעים, כולם משתגעים מהנוף, אחד הנוסעים ישן. טוב, למחרת עוד פעם נוסעים, כולם וואי, ומים, ופה ושם, ההוא ממשיך לישון. באחת הצירות שכולם ירדו, ניגשתי אליו ולשתו ואמרתי, תגיד לי מה, אני כזה משעמם? אז אשתו אמרה לי, לא, לא חיים, אתה על הכיפק, רק כמו שכל הלילה בקזינו, הוא בא בבוקר לאוטובוס עייף. משה ראה את קרואטיה בשינה, ישן בהרים וישן במפלים וישן במעבורות וישן באים, ישן שבוע ימים באוטובוס. ביום האחרון, אתה צריכה להיות לנו השכמה מוקדמת מאוד, טיסת בוקר של אלעל, נסיעה של 3 שעות לשדה התעופה, בקיצור, קבעתי שהשכמה בחמש, 5:30 בבוקר יציאה. 16:50 מצלצל הטלפון שלי בחדר. אני עדיין בשינה, מרים את הטלפון, חיים, אשתו של משה. כן, היא אומרת, חיים, אני נורא מודאגת. משה עוד לא חזר מהקזינו, עוד 10 דקות השכמה, 30 יוצאים, אתה לא תחכה לו כאן עם כל הקבוצה, אולי אתה יכול, אני דואגת, אולי אתה יכול לקפוץ לקזינו, להתקשר, לראות מה איתו. אמרתי לה, תשמעי, אני אף פעם לא הייתי בקזינו הזה, אבל תני לי לבדוק מה אפשר לעשות. עכשיו, אני הרי מחלק את החדרים, יש לי את רשימת החדרים של כל הנושאים. כל הקבוצה הייתה מורכבת מזוגות נשואים, למעט אישה אחת שבאה לבד. עכשיו, אם היינו בערוץ 2, היינו עוברים לפרסומות. 4:55, אני מצלצל אליה לחדר. מרימה את הטלפון, ואני קודם כל אמרתי לה, קודם כל אני מתנצל שאני מעיר אותך לפני הזמן. ושנית, אני אבקש סליחה מראש, 1,000 סליחות, סליחה ומחילה אם אני טועה. אבל תגידי לי, משה אצלך בחדר? יוסי הסתרר הדממה. ואני בראש, וואי, איזה פדיחה עשיתי עכשיו, מה יהיה? פתאום, חלפו כמה שניות, פתאום אני שומע כאלה לחשושים, ואז, משה לקח, חוי, איך אתה יודע שאני פה? אמרת לו, ימי טומטם, אין קזינו בקרואטיה. הכל לא נגמר. ההוא, וואי, נכנס להיסטריה, אשתי עכשיו תדע, מה אני אעשה? בוא תגיד שמצאת אותי. ההוא מספר את הסיפורים לאשתו, רק אני צריך להיכנס לתוך התמונה הזאת. אמרת לו, תשמע חמוד שלי, לא מוכן לשקר בשביל אף אחד. אתה רוצה, תהיה עוד 15 דקות בלובי, גם ככה אני כבר יורד ללובי. אני אפגוש אותך שם, מה שנקרא חצי אמת. אני באמת 5:15 יורד ללובו, כולו עומד שם, כולו חיוור. לא, תגיד לי, אתה מטומטם, איך אתה עושה דבר כזה? אשתך פה. הוא אומר לי, תשמע חיים, זאת, שהוא היה אצלה, 19 שנה היה מהעבד שלי, הוא סיפר לי. הוא אומר לי, 19 שנה. כל שנה אני בא לאשתי, אני אומר לה, מאמי, בואי ניסע לחול. היא אומרת, ניסע לבד, ואז אני קונה כרטיס למעבד. הוא אומר לי, השנה, פעם ראשונה,
קניתי כרטיסים מראש, באתי לאשתי, אמרת לה, מאמי, בואי ניסע לחול, היא אמרה לי, בסדר. אומר לי, מה אני אעשה? קניתי כרטיס גם לה. הסתכלתי על הצדיק כזה, הצדיק, וחלף לי בראש מה שאבא שלי פעם אמר, שכל אחד אוכל את מה שהוא מבשל. אוי, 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 אוי. הייתה אחת מהאלה שנוסעות לבד. אחת שלא נוסעת בקבוצות, כי יש לה כל מיני סידורים וכאלה וזה, והיא מגיעה לניו יורק וכאלה דת אתם, וכמו שהיא נמצאת כזה ליד מייסיס, היא רואה דוכן עם פרפיומים כאלה, אורגינליים לגמרי, כן? והיא אומרת, כמה זה עולה? הוא אומר לה, $1. מוציאה דולר, נותנת, לא לוקחת את זה. זה ממש כמו האורגינל, יש לה את זה בבית. היא, זה אמיתי, זהו, זה, זה, זה. היא שמה את זה בתיק, יאללה, נכנסת למייסיס, מתחילה, והיא רואה, עכשיו היא קנתה את זה. עכשיו, והיא רואה את אותו דבר על הדוכן. אז היא מסתכלת על זה, היא עושה, וואלה, אותו דבר. פותחת את התיק, מוציאה את שלה, אותו דבר. לא עוברת דקה, מתנפלים עליה, פאט! האנשים שם שחשבו שעכשיו היא גונבת פה, מה זה? ואומר לה, גברת, אנחנו נעצור אותך. מה, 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 מה אתם עושים? מה אתם עושים? אתם לא מתביישים? אני אישה מכובדת, יש לי הרבה, יש לי קשרים פה, ויש לי קשרים בארץ, ואתם תיזהרו ממני. אני אתבע אתכם על... לא, אני קניתי את זה עכשיו ב-$1 בחוץ. אתם לא... לוקחים אותה החוצה, מבררים הבחור, I know you, you just bought it, yeah. כן, סליחה, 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 אנחנו מצטערים, אנחנו ממש... מה זה אתם מצטערים? מה זה אתם מצטערים? עשיתם לי בושות, עכשיו גם המצלמות היו, ואני יודעת שבמצלמות ראו אותי, ואתם בטח תשתמשו בחומרים הזה, אני תובעת אתכם, אני... גברת, בואי תדברי עם המנהל החנות, ניגשים עד לקומה 9 למעלה, והמנהל החנות יושב שם, והיא אומרת לו, אני תובעת אתכם. לגברת, אין צורך. תיכנסי לחנות, תבחרי מה שאת רוצה, שלך אין בעיה. הכל בסדר, תרגי. רואה ככה, יורדת לקומה 8, בקומה 8 יש מעילי פרווה במייסיס, והיא רואה פרווה כסף, זה לא סתם, זה משהו, היא מסתכלת על המחיר והיא לא מאמינה, היא אומרת, זה שלי, שמה את זה על עצמה, אמרו לה, גברת, לא התכוונו עד כדי כך, לא עשים לך מי יודע מה. אוקיי, אז אני טובה, קחי כבר את זה. והיא לוקחת את זה, והיא מגיעה לארץ, וזה הסיפור שהיא מספרת לו, לבעלה, כשהוא שואל אותה, מאיפה הבאת את הדבר הזה? טל הרמה, לאן את לוקחת אותי עכשיו? לסטל שלי באמסטרדם. אני הטיול הראשון שהוצאתי היה טיול משפחות להולנד, צרפת, בלגיה, ויצאתי לסטאז' עם עוד קולגה והמדריכה עצמה שהוציאה את הטיול, וכשיצאנו אז הגענו לאפטלינג, אם אתם מכירים, זה הפארק באמסטרדם, והנוסעת הייתה באה עם הנכד שלה, היא בת 84, וכל עדיין הנכד כמובן היה עם כל הילדים, ורץ, והם עלו על כל המתקנים, והיא ביקשה מראש להיות צמודה אלינו, כי היא לא רוצה לעלות על המתקנים המבחינים. אז אנחנו היינו צמודות אליה, רבתנו, משוטטות בפארק, רואות כל מיני מופעים, כיף גדול. ואז היא אומרת, יודעת מה, בואו ניתן איזה צ'אנס לזה מתקן, תאתגרו אותי כזה במשהו בסדר, זאת אומרת, משהו שיכול להתאים לי. עכשיו, אני אף פעם לא הייתי בפארק, אין לי מושג איזה מתקנים, מה מפחיד ומה לא, והמדריכה אמרה, רולה, יש לי משהו שיכול בואו להתאים לך, יכול להיות דווקא נחמד. קצת נתחיל את הגבולות, אבל גם שוב, ממש במשהו שאת כן יכולה להתמודד איתו. טוב, אנחנו עומדות בתור, ותור ארוך, ומתקדמים, אני גם לא מבינה, כל כך הרבה אנשים עומדים, מה זה, אם זה לא כזה מפחיד, אז למה יש כזה כל כך ביקוש? בכל אופן, עומדים בתור, מגיעים, מתיישבים, ובבת אחת, פתאום הרכבת נהייתה מהירה בטירוף, ברמה שבאמת, אני עליתי על מיליון רכבות במלא פארקים, ובאמת, אני פחדתי, והיא יושבת לידי, ותופסת לי את היד חזק, וצורחת, ואני אומרת, יו, זה כיף, היא נהנית, ואני צורחת גם, וכיף גדול. נגמרת הרכבת, אנחנו באים לצאת, ופתאום אני מסתכלת עליה, והיא מסתכלת עליי, והיא מתחילה לבכות, ולבכות בטירוף, בטירוף בוכה, ואני אומרת, יו, וואי, היא ממש התרגשה, כנראה, זה ממש רכבת, זה. והיא אומרת, אני לא יודעת, אני, אין לי מילים, אין לי מילים, אתה, וואי, ממש נהנית, איך אני שמחה שאת ממש בתוך זה. ואז היא אומרת לי, אני לא יודעת, מה זה החוויה הזאת שעברתי עכשיו? בקיצור, אנחנו מורידים אותה מהרכבת, הייתה חייבת מים ולשבת, והיא תוכל, טוב, די, עשינו כאן איזושהי טעות, כאילו, כנראה אלינו אותה לאיזושהי רכבת, ואני לא יודעת, אני באמת הייתה מפחידה. בקיצור, בסוף, אחרי שכבר קיבלה את האוויר וכבר שתתה מים וכבר קצת נרגעה,
היא באה אליי ואמרה לי, טל, זה היה החציית גבול הכי גדולה שעשיתי בחיים שלי בת 84, וזה הדבר הכי אמיץ שעשיתי עד היום. אוי, היו איתה הרבה אמיצים, עזריאל. יש אנשים, אני לא יודע בקשר לכם, אבל אני כבר היום במצב שאני, תנו לי רק לנסוע. אני כל שבוע גומר את השבוע הזה, מחכה לעוד שבוע, עוד שבועיים, יאללה, לנסוע, יאללה, לנסוע. יש לך גם אנשים כאלה שבאים בשביל מה שנקרא לחזור לעצמם בנסיעות? אני סיפרתי בסיפור הראשון שלי על הטיול הראשון. אבקש לדבר על הטיול האחרון, שחזרתי ממנו לפני 3 ימים מגיאורגיה. לא. גם לא, אתה? לא גיאורגיה, סתם. אני חזרתי מפורטוגל, אני התאהבתי בשנתיים האחרונות בפורטוגל. אוי, פורטוגל, פורטוגל. פורטוגל, מבחינתי זה יעד שאם זה... אני יכול לנסוע לשם, מה שנקרא, בכל מצב אני אסע. יש שני מקומות שאני מוכן לגור בהם היום, זה בפורטוגל ובבולגריה. אבל איפה בפורטוגל? בליסבון. אני, תן לי את ליסבון, זה... הייתי עם אשתי באפריל, אמרתי, את חייבת לבוא ולראות כמה המקום הזה הוא מדהים. אנחנו יושבים בפורטו, והיא אומרת לי, עזריאל, בוא נקנה. אמרתי, את השתגעת, אני קיבוצניק, איך אני יכול לקנות שם בית? אין שום סיכוי. אבל ברשותך, נוסעים טיול משפחות, אנחנו היחידים בנטור שעושים טיול משפחות לפורטוגל, ולשמחתי, מתוך כמות לא גדולה, 80% אני עשיתי, ונוסעים בקבוצה, היה משפחה של נכדה, או היה אבא, הבת שלו והאימא. ברשימות היה כתוב לי שהמבוגרים בני 47, כמו שאצלך היה 0-0, גם אצלם היה 0-1-0-1, שנת 70 שניהם. עכשיו, כשאתה מתקשר לאנשים ואתה רוצה לדעת מי האנשים, אז הוא אומר, אני נוסע עם הבת שלי, אני אכן בן 47, הבת בת 12, אבל האמא בת 84. ופה, מה שנקרא, האוויר אצלי ירד בגלגלים. ירד, כי מה אתה אומר? אתה בטיול כזה הולך הרבה ברגל, על מנת לראות לפחות את עיר כמו פורטו, שהיא עיר יחסית קטנה שאפשר לטייל ברגל. אמרתי, אני קצת בבנקט, אני קצת בבעיה. הוא אומר את המילה פורטו, וזה כאילו עובר לידכם. פורטו, אבל פורטו זאת העיר. זו עיר מדהימה. פשוט זה יופי שקשה לקחת אותו לבד. מי שלא היה. מזל שהייתי שם עם קוזליץ. אז האישה בת 84, ואנחנו הולכים בהתחלה ליסבון, אחר כך כל הפעילויות, והגברת הולכת, לא מוציאה הגה מהפה. אני כל הזמן מתעניין לשלומה. הכל בסדר, אין בעיה. הכל בסדר, אין בעיה. הצעירים יותר מתלוננים, חם לי, קר לי, האישה הזאת, פיפס לא מוציאה. היא ירדה מדרגות, עלתה עליות, עלתה, הכל היא הולכת, ואתה רואה שהיא לא זורמת, זאת אומרת, אישה שכאילו סובלת, כאילו, ולא מדברת מילה. אנחנו עושים סיכום, כמו שגם פה החברים אמרו, ולא הייתה לי ברירה, אלא לעשות את הסיכום בדרך חזרה מפורטו לליסבון באוטובוס, ואז אני אומר, אני חייב להגיד משהו, כי ישב לי גוש כזה בתוך הגרון, והייתי חייב להתוודא מול אותה גברת, ואני אומר, תקשיבי, יושב לי ואני חייב להגיד לך. כשאני דיברתי וכשאמרו לי שאת בת 84, אז היא מתקנת אותי, אני בת 80, הבן שלה, היא ביקשה מהבן שלה שזה יהיה 80 ולא 84, אישה קטנטונת עם משפחה ש... איבדה את בעלה חודשיים וחצי לפני. אני מדבר כאן ואני מתרגש, כי זה מה שקרה לי בדיוק לפני 3 ימים. ואז היא לוקחה ואני אומר לה, ראיתי את השם, חששתי שזה יפגע, אבל מה שנשאר לי זה רק להוריד בפנייך את הכובע, על זה שהתמודדתי עם כל הטיול בצורה כזו מדהימה. ואז היא לוקחת את המיקרופון ממני, ישב תמיד לידי, ליד הכיסא הראשון, בכיסא מיד מאחורי הנהג, והיא אומרת דבר כזה לכולם. זה סיכום, אנחנו מסכמים את הטיול. אז היא אומרת לכולם, מי קטן ועד גדול, אתם הצלתם אותי. עכשיו, בגלל, הכריחו אותה לצאת, היא לא רצתה לצאת, כדרך אגב, כל הטיול, כל הילדים, מי ילד בן 7, ועד המבוגרים, כל הזמן עזרו לה, חיבקו אותה, אישה מדהימה. אז אני אמרתי לה, משפט שאומר ככה,
לא אנחנו הצלנו אותך, אלא את הצלת אותנו. את אחת הקבוצה, זו הייתה קבוצה של 25 איש, אי אפשר היה לעזוב אחד את השני, זאת אומרת, כל הזמן ביחד. ואז אני מבקש מאחרים שיבואו, אני מסובב את הראש שלי ככה בצורה כזאת, אני רואה חצי אוטובוס, גברים, נשים, ילדים עם דמעות בעיניים. אני מבקש מהם לבוא, אבל אי אפשר, הם לא רוצים לבוא, כולם בוכים מההתרגשות. אחד אחד הם באו וחיבקו אותה חזק חזק, כמובן שגם אני חיבקתי אותה חזק, אמרתי, את אישה מדהימה, ובסוף, אחרי שכולם נרגעו וסיימנו, היא אמרה, חבר'ה, כולכם מוזמנים אליי לשבת, לחמין של שבת, או כמו שהם קוראים, לסכינה של שבת, והיא גם הסבירה להם איך עושים את הסכינה, כולם אליי. אתה רואה, חזרנו למרוקו. אתה רואה? כן, כן. הבעיה, יש כמה בעיות בחיים. קודם כל, אנשים חיות הרבה יותר מאיתנו, ואני לא יודע למה, אבל זה קורה, עובדה. אבל הבעיה היא שכשהבעל מת, נשארת אלמנה. אבל כשהאישה נפטרת, נשאר חתן. אנחנו עכשיו נמצאים בסבב האחרון, חברים וחברות, וזה סבב האחרון שהוא גם קצר. בוא ספר לנו, מזרחי, נראה אותך עכשיו. אתגר. באחד הטיולים, אני עושה סבב טלפונים לפני מפגש קבוצה, ומדבר איתי קצין משטרה מטבריה בשם קדוש, ואומר לי, תקשיב, אני התחייבתי לאשתי למלא את רצונה ולקחת אותה לפי בקשתה לקברו של רבי שלמה בלחנש. ואמרתי לו, למה? למה היא רוצה? היא אומרת, היא לא אומרת לי. זה נדר שלה. אמרתי לו, אתה יודע מה? זה בתוכנית. ואז האישה באה עם אחותה, אחותה ושתי בנות שלה. הוא ביקש ממני רק דבר אחד, לפני שאנחנו מגיעים לחלקת הקבר, לעצור בשוק, כיוון שהוא לוקח מהארץ מחיה, ערק, כן, עם כל מיני דברים לעשות את הברכה, ושם הוא רוצה באחד החדרים לעשות את הברכה, את כל הנושא שהוא לא יודע למה אשתו רוצה להגיע לקבר. באמת נסענו, ויום לפני כן היינו במרקש, הקבר נמצא בעמק אוריקה, אמרתי לו, מחר, בעזרת השם, אנחנו ממלאים את רצונה של האישה. ואז באמת הגענו לשם, וביקשתי גם כן עוד פעם הנושאים, אל תתנו לאישה לרדת לבד, באמת האישה יורדת, רצה, יש שם איזה 30 מדרגות, משתתחת. לא חשוב, אנחנו לא סופרים. ובוכה. ואז הוא מצטרף אליה וכולם מצטרפים, ואז אני שואל אותה, ספרי לנו, ישבנו באיזה חדר, הוא הוציא כל מיני שנייה, ואז היא מספרת את הסיפור הזה. היא אומרת, היה נוהג במרוקו שנשים היו יולדות והוולד היה נפטר אחרי חודש, חודשיים, שלושה, וזה היה חוזר חלילה. שאמא שלה הייתה בהיריון איתה, היא הלכה לקבר של הצדיק ואמרה לו, אם אתה צריך לקחת ממני את הוולד, קח אותי במקומה. הצדיק אומר לה, אם היא תיוולד עם סימן כלשהו עליה, כן, היא תחיה. אם לא, היא תמות, ואז היא מראה לנו שהיא נולדה עם חצי אוזן. היא אומרת, זה הסימן שהצדיק נתן לאימא שאני אחיה. ואז, כמובן, היא כל הזמן באה... יש לי הרגשה שהצדיק הזה, בצדקנותו הרבה, גזר לה את האוזן, מה שנקרא. אלה דברים שאנחנו יודעים במרוקו, הנושא של אמונה והנושא של סיפורי סבתא, בדרך כלל, אלה שנולדו במרוקו, הם ביטלו את כל הסיפורים של הסקנים והסקנות. היום מזלנו שהנכדים שלנו באים אלינו ואומרים, סבא, ספר לי קצת עליך, הם עושים עבודת שורשים, ואז הם חוזרים לכל התקופה המרתקת של כל יהדות מרוקו, עם היסטוריה מרתקת של 2,100 שנה. חיים מזרחי. קודם כל אני מודה לך שאתה נתת פרומו כזה נהדר על מרוקו. לא, לא, בהחלט. מרוקו, אני מדבר ברצינות, מרוקו זו באמת חוויה חד פעמית. ואם תנסו פעמיים, היא תהיה פעמיים. אתה רוצה לתת לגמור את הסיפור? לא? היא כבר נולדה בחצי אוזן, חלסטרה. זהו, הנה, חיים מזרחי.
נתי חן. כן, אנחנו נחזור לגיאורגיה. אחד הדברים של כל מדריך זה שיעלם לו מטייל. אז קוזניץ אמר על גברת שמחה. שמחה שנעלמה לו ברכבת. לי, בתור מדריך של קבוצות שומרי מסורת, אנחנו בשבת יורדים מבית המלון לכיוון בית הכנסת, ובדרך אני נותן קודם כל תדריך שאם מישהו עובד לנו בדרך או טועה בדרך, נעלם בדרך, שישאר במקום האחרון שהוא מזדהה, אני אבוא לאסוף אותו. אני אמצא אותו איכשהו. ואנחנו מסיימים את התפילה, ניגשת אליי בחורה צעירה בת 89 ואומרת לי, אני צריכה לשירותים. בעלה גם כן אומר, טוב, אז אני אשאר איתך, ואנחנו נחכה לה ונלך. אז נתתי למדריך המקומי, תוביל אותם לכיוון החדר אוכל, למסעדה שאנחנו צריכים לאכול שם, ואני אצטרף אליך. מחכים 5-10 דקות, הגברת לא יוצאת. אמרתי לו, תקשיב, שלמה, תיגש, תבדוק מה קורה עם אשתך. אי אפשר לה, זה... טוב, הוא הולך בודק, אומר לי, תשמע, היא לא נמצאת בשירותים. אמרתי לו, מה זאת אומרת, היא לא נמצאת בשירותים? אנחנו פה מחכים לה. אמרתי, טוב, נכנסתי גם אני שואל מישהי שם, יש מישהו בשירותים? אמרתי לו, אין אף אחד, הכל פורק. נכנס פנימה, בודק את התאים, אין שום דבר באמת, יוצא החוצה, אומר לו, טוב, שלמה, בוא, אנחנו צריכים לעלות למעלה, אולי היא הצטרפה לקבוצה ואנחנו לא שמנו לב. הולכים, מגיעים, נכנסים לתוך המסעדה, מסעדת וינו, איפה שאנחנו יושבים שם לעשות את הארוחות שבת. נסתכל ימינה, שמאלה, אני רואה, אישה לא נמצאת. שואל את החבר'ה, מה זה? כן, הלכה לקזינו. מבקש מהחבר'ה, תמשיכו את הסעודה, ואני לוקח את המדריך המקומי, ואני אומר לו, תקשיב, אני יורד דרך הרחוב ירושלים, אתה הולך לרחוב הראשי, תבדוק בדרך אם אתה רואה את גברת חסידה. לא מוצאים אותה. חזרנו בחזרה למקום, כי מסתבר שהיא אמרה לאחת המטיילות שהיא מכירה את הדרך והיא תגיע לבד. חוזרים, לא מוצאים אותה. טוב, פה כבר מתחיל הלב לפעום, אישה בת 89, אמצע טיביליסי, אוגוסט, חום, מההתרגשות בטח תתייבש, תתעלף, יקרה משהו. אמרתי, טוב, מאומן בריצה, מתחיל לרוץ, לחפש את הגברת. אמרתי, יש 3 נקודות שאפשר למצוא אותה. וניגש למקומות, אחד זה בית חב"ד, השני זה בית הכנסת האשכנזי, ששם למטה יש בדרך כלל עושים גם כן ארוחות לקבוצות הדתיות, ומסעדת ירושלים. רץ למקומות האלה, שואל את החבר'ה, כולם אומרים, כן, היא הייתה איתנו, אבל היא המשיכה לבד. היא אמרה שהיא יודעת את הדרך. טוב, מה אתה עושה? עכשיו לאן? למלון? אתה רץ, היא לא נמצאת. אתה רץ בחזרה לחדר אוכל שאתה יושב שם, אותה מסעדה, גם כן לא נמצאת. באיזשהו שלב אמרתי, חבר'ה, קדימה, אתם נשארים פה, והלכתי לקבוצות, מצאתי בבית חב"ד, שהוא היה ישר אז בזמנו מול מסעדת ירושלים. היו שם חבר'ה שסיימו בדיוק צבא, טיול מה שנקרא טרקים שהם יצאו לכיוון מסטיה. אמרו לי, טוב, אנחנו מצטרפים אליך. התחלתי לחלק אותם לגזרות, זה הגברת. עכשיו אתה מתאר את הגברת, אומרים לי, אבל כולם נראות ככה. הם סמלה שחורה, פרחים ירוקים, איך נמצא אותה? אמרתי להם, תצעקו חסידה, הכל יהיה בסדר. וככה, אחרי רבע שעה של החבר'ה באמת, אני פתאום שומע, המדריך, המדריך, בוא, מצאנו אותה, מצאנו אותה. אז כולם צעקו חסידה וכולם פנו. כן, והגיעו באמת, מצאו אותה ברחוב ירושלים, 100 מטר מהמסעדה שאנחנו ישבנו לאכול. נתי חן, תודה רבה. קוזניץ, איך אתה מסיים? אני הייתי מהמדריכים הראשונים שהגיעו לווייטנאם, לפני הרבה שנים. וייטנאם, ביום האחרון של הטיול, 14 יום בווייטנאם, היינו צריכים לתפוס רכבת של 5 שעות להנוי, הלוי בירת וייטנאם, לטיסה חזרה בגמר הטיול. טיסה, הרכבת הייתה אמורה לצאת 12 בלילה, להגיע לשדה התעופה ב-5 לפנות בוקר, וב-8 בבוקר הטיסה. הרכבות בווייטנאם לא הכי מדויקות. כמו שאתם רואים בטלוויזיה סרטים של גידי גו ואהרוני, כאלה רכבות שבקושי זזות, כאלה רכבות. אני ידעתי את זה, לכן אמרתי, מ-11:30, אני לוקח את הקבוצה, 35 איש, נחכה לרכבת. אני עם 35 איש על הרציף, בחור הזה שם שהיינו בווייטנאם, מחכים לרכבת. שעה 12, הרכבת לא מגיעה. 12:30 לא מגיעה. 1 לא מגיעה. בראש שלי כל הזמן עושה חישובים. תגיע עכשיו, עוד 5 שעות, נגיע בזמן.
לקצר את הסיפור, הרכבת הגיעה בשלוש ורבע, במקום ב-12. עושים חשבון, 5 שעות נסיעה, 8:15 אנחנו מגיעים לשדה התעופה, המטוס שלנו כבר המריא ב-8. מה אני אעשה עם 35 איש תקועים שם בווייטנאם, לא בתי מלון, לא אוטובוסים, לא כלום. אמרתי, אני אחפש את האחראי על הרכבת. עכשיו, האחראים על הרכבות בווייטנאם זה תמיד הקונדוקטורים. הלכתי, מצאתי אותו, אמרתי לו, שלום, הצגתי את עצמי, לחצתי לו את היד, אמרתי, אני יכול לשאול אותך שאלה לא מנומסת? הוא אומר לי, כן, בבקשה. אמרתי לו, כמה אתה מרוויח לחודש? הוא אומר לי, oh, I'm a senior conductor, אני קונדקטור בכיר, אני מרוויח $50 לחודש. יפה, כי השכר הממוצע בווייטנאם אז היה $20 לחודש. אמרתי, אני יכול לשאול עוד שאלה? הוא אומר לי, כן, בבקשה. אמרתי, כמה מרוויח נהג הקטר? הוא אמר לי, he's also a senior, גם הוא מרוויח $50 לחודש. אמרתי לו, תשמע, יש לי, השעה עכשיו 3:30, יש לי טיסה, מטוס שממריא ב-8. אם אתם מצליחים להביא אותי עד 7 לשדה התעופה, אני נותן לכל אחד מכם את השכר החודשי שלו. אומר לי, are you sure? אמרתי לו, כן. חכה פה, אני מחכה. הוא הלך, עוברות כמה דקות, הוא חוזר בריצה כזה, כולו מתנשף, אומר לי, אוקיי, אוקיי, אוקיי. נתתי לו $100. שאמרתי לכם, זה רכבת שבקושי זזה, שהקונדקטור מדבר עם הנהג, אנשים עולים עם תרנגולות, עם עיזים. עוברות כמה דקות, פתאום הרכבת מתחילה להאיץ, ויותר מהר, ויותר מהר, ויותר. פתאום כאילו טורבו היא דהרה, אני יושב על 140, 150, לא עצרה בשום מקום, אני לא אשכח, אנחנו עוברים ב-4:30 בבוקר, אנשים נדמים איך הרכבת לא עוצרת, הגענו ב-6:30 לשדה התעופה. ב-3 שעות הוא עשה נסיעה של 5 שעות. חיפשתי את הקונדוקטור, נתתי לו עוד $100, הציל לי את הטיול. עברו כמה חודשים, אמרו לי שיש לי עוד נסיעה לווייטנאם, נתב"ג, משם קונקשן לאיסטנבול, ולפניי ישבנו במטוס של אלעל, לפניי ישבו שני מדריכים מחברה אחרת ודיברו ביניהם, אחד ותיק, אחד צעיר, ואני שומע את הוותיק, אומר לצעיר, תשמע, הוא אומר לו, אל תסמוך על הרכבות בווייטנאם, הוא אומר לו, למה? הוא אומר, תשמע, לפני כמה חודשים עמדתי עם קבוצה ב-4:00 ברכבת על הרציף, עבר הרכבת, לא עצרה, הלך לי כל הטיול, ואני יושב אחריהם. חי קוזיץ. איי, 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 איי. כמה חבל שאין לנו היום את נואבה, וכמה חבל שאנחנו לא יכולים היום לרד לסיני, אבל אני שומע שלמרות ועל אף הכל 15,000 או 18,000 היום יורדים לסיני, אבל בימים ההם שהיה שלום, אתם זוכרים שפעם היה שלום? באותו זמן היה לנו שגריר במצרים, ויעקב גיל היה ציר, ואומרים לי, תשמע, כבר 10 שנים אנחנו כאן, ואתה לא בא לבקר, מה קורה? אני לא פחדן, אבל אני מאוד זהיר. אני אומר לעצמי, קודם כל שאלה יבואו אחרים וכל זה, אומרים לי, תשמע, אתה היית בכל הפגנה לשלום ועשית זה, סוף סוף יש שלום, למה אתה לא בא? נכנעתי, באתי, אנחנו מגיעים למסוף רפיח, אמרתי, אני מגיע ביבשה, למה אני לא יודע אם אני אגיע לקהיר ישר במכה הראשונה, אני עוד אחטוף איזה שוק תרבותי, לך תדע מה יקרה לי, לא רוצה. אשתי, אני המזוודה, וברוך שאמר, אני הולך עד רפיח איתכם, אין בעיה, ואז רפיח היה לגמרי בסדר, הכל טוב, היה, יש מסוף גדול כזה שאתה עובר, והנה אני רואה כבר יש שלט כתוב, ברוך הבא יוסי אלפי, גם בערבית וגם בעברית, ואני מגיע, ואלה מהמוחברת כאלה, אומרים לי, how are you, how are you, מחייכים, כולם חיוכים כמו שחיוכו פעם אצלנו בארץ, כזה תפיחות על השכם, אהלן, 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 ואני שואל את עצמי, וואלה, הם בטח רוצים כל מיני סודות שלנו, אני לא מדבר, שום דבר, אני, מה זה שומר, ואני אומר לאשתי, לא לדבר בכל רם, ויאללה עוברים ואנחנו יושבים במכונית ויאללה הוא מכניס את השלט וולקאם ואנחנו יושבים ואני רואה את העיניים שלו בראי ואני עושה לאשתי ואנחנו אמרו לי כולם מדברים שם בעברית במיוחד המחברת ואנחנו מגיעים עוברים את התעלה לא יורים לא כמו במלחמת יום כיפור, שזה היה הגיהנום הכי גדול, עולים עם האוטו על הברג' והנה בא בן אדם עם כאלה, עם כזה, כמו קונוס כזה מקרטון, ונותן לי כאלה טורמוסים. טורמוס, לא אכלתי מאז ימי פתח תקווה של הילדות שלי, והוא נותן לי טורמוס, ואני אוכל, ואני אומר לו, how much? הוא אומר לי, no, ישראל, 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 אני אומר לו, לא, לא, חוד למסרי, לא, לא, וואלה, לא, חוד למסרי, לא, לא, וואלה, וואלה, אתה, הוא מתפדל עליי, תפדל, ונותן גם לאשתי אחד, ואנחנו ממשיכים הלאה, ופתאום אנחנו במין כזה בלגן של מכוניות,
זרימות מכל כיוון, יש רמזורים, אין רמזורים, לא, כולם נוסעים ונוסעים, וכל אחד מתפדל אחד על השני, הם מוצאים את הראש, לא, תפדל אינטה, לא, וואלה, לא, לא, תפדל אינטה, לא, וואלה, לא, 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 תפדל, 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 ותפדל, תפדל, תפדל, וכולם איכשהו נוסעים. ועכשיו אני מגיע וכבר מנצלים אותי שם הרצאה ופה פגישה, ואפילו מארגנים פגישה עם כל משפחת סדאט, שזה בשבילי היה החוויה הכי גדולה, כי אנחנו הלכנו לקבר שלו והתרגשנו מאוד וכמעט בכינו שם, והחייל שעומד כזה דום ליד הקבר עושה לי ברוך הבא כזה. אני אמרתי, וואלה, זה מצרים האלה, כולם מחברת פה, כולם מחפשים להוציא מניסודות. אבל אמרתי, אין בעיה, ואיכשהו כאה, ואני עייף, מת. אני אומר, חבר'ה, איפה אפשר דקה לנוח, שנייה? אמרו, אתה רוצה לנוח? לך טיול בפלוקה. אמרתי, מה זה פלוקה? אמרו לי, זה סירה, תגיע. אני מגיע לנילוס, והנילוס מפה, זה לא כמו הירקון אצלנו. והפלוקה זה סירה קטנה, עם מפרס מברזנט גדול, ונער שחור טלטלים ועיניים בורקות, אומרים לנו, תפדל, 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 אנחנו מתפדלים, אשתי ואני יושבים, והפלוקה נוסעת, מגיעה עד לאמצע של הנהר, וזה פשוט לא להאמין. שם זה, ופה הגדה שם, וכאלה שושנות מים של קהיר, מה שנקרא פעם, ואני אומר לעצמי, יא אללה, איפה וודי אלן שיראה עכשיו את הלוטוסים האלה, איזה יופי, תראה מה זה. פתאום הפלוקה נעצרת, כלום. אני אומר לעצמי, מה עשיתי עכשיו? אני אומר לו, יא בן עמי, יענו בן דודי, יא בן עמי, שוסר, הוא אומר לי, וואלה, מה פי הווה? אין רוח. אמרתי, האידיוט שאני, אני באתי לפה ועכשיו אני אתקע בזה, ואני לא משה בטבע, אני אהיה יוסף בטבע עוד מעט. וזה לא כתוב בתנ״ך ככה, זה כתוב אחרת. מה אני עושה? ואני נכנס ללחץ ואני מזיע ואין אוויר, כי עד עכשיו זזנו, אז קצת... ואני לא... והוא לוקח את הפרימוס, מוציא את הפרימוס, עושה לו שקלקה, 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 כמו בימים ההם של המעברות, מוציא את התה, את הפינג'אן, עושה לנו זה, שם קפה, ואני אומר לו, יא בן עמי, שהוא שר? אומר לי, וואלה, אני בגלל לך, היי פלוקה, IBM. אמר, IBM, נרגעתי. למה, אמרתי, איזה אידיוט אני, מה, אני חושב שהמצרים נחותים מאיתנו? יש לו בטח איזה משהו, הרבה יותר כזה, משהו, כזה, משהו. שותים קפה, שותים עוד קפה. אני אומר לו, יאללה, מה של פלוקה, יאללה. אמר לי, וואללה, אני בגלל לך, היי פלוקה, IBM. אמרתי לו, אוקיי, עוד קפה. אני אומר לו, יאללה, יא בן עמי. אמר לי, אני בגלל לך, היי פלוקה, IBM. יענו, IBM יענו שו, אומר לי, IBM יענו, אינשאללה, בוקרה מעלש. ולמה אני מספר לכם את זה עכשיו, אחרי החגים האלה, שעברנו אותם בשלום אולי, היום אנחנו נמצאים ממש על מצרים, לא קרוב למצרים, על מצרים. והייתי בירדן, והיינו במצרים, ונסענו לטיולים, ואני רוצה להגיד לכם שאני מחפש את הדרך, אולי יהיו אמיצים שם אצלכם בנטור ויעשו חדש ימינו כקדם ויקחו אותנו שוב למצרים, כי יש הרבה מה לראות, ובמיוחד לראות עם ענק, עדין, עדיני נפש, לא עומדים ולוחצים אותך בתור, לא, וכל הזמן מתפדלים עליך ותפדל, לא, וואלה, אין תתפדל, ואין, אף אחד לא מרמה אותך, אף אחד לא גונב ממך, ואתה נמצא בגן עדן המצרי הזה בתענוג אחד גדול. והנה אנחנו מסיימים עם השיר שהוא הדבר הכי טוב, זה בעצם בסופו של דבר מה? לחזור לארץ, אין מה לעשות. אז הלך. אני אכנס לך בין הבתים. יאללה. עשו את זה גם אתם, טוב? הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ ישראל. וכמו גלויות של נוף יפות, תמונות בזיכרוני יפות, כמו בד עדשה של מצלמה, בתר מילי אותה נסה, בכל מקום, בכל מסע, כדי פסיפס מתוך תמונה שלמה. שלום לך ארץ נדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים
טוב לנדוד, אך טוב יותר לחזור. גבירותיי ורבותיי, ערב זה בא אליכם מפסטיבל מספרי סיפורים. אנחנו רוצים להגיד תודה לכל אלה שעשו את העבודה כדי שאנחנו נקיים את הערב הזה. אני רוצה להגיד תודה, מאוד תודה, לאורי סירקיס, מנכ"ל ישראל, ואני רוצה להגיד תודה לגיל סתיו וללילי צדיק, שעזרו לנו רבות בערב הזה. אנחנו רוצים להגיד תודה לתיאטרון גבעתיים ולעיריית גבעתיים ולאנשים שעושים את העבודה פה במסגרת הזאת, בפסטיבל הזה. הפסטיבל יימשך עד מוצאי שבת ועד בכלל, ויש לנו עוד המון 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 אירועים בשלושה ימים הבאים. אנחנו נגיד תודה לאנשים אשר על הבמה, לחיים מזרחי, לנתי חן, לאבי קוסטו, לעזריאל לוי ולסימה, סימה בראל, ולטל הרמה ולחיים קוזניץ, ולדוריס דימני, ולדור קמיקה. והנה, מסיימים. סמטות השוק הצבעוני, גגות הרעפים של גבעתיים הנשקפים מפת חלוני, את האביב בתל אביב, את סבתי ואת סבי, את החלב, את נרות שבת, את ים המלח מול אדום, ואשת לוט סופה לסדום, ואת הקיץ בוח אילת. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים יורד אני על דרך, מן טוב לדוד אך טוב יותר לחזור. יוסי, ברשותך אני רוצה להגיד כמה מילים לא מתוכננות. השנה זה השנה 24 של הפסטיבל, שנה הבאה 25. יושב כאן איש שבמו ידיו עשה דבר שכולנו שותפים בו, שזה פסטיבל מספרי הסיפורים. אני לא מבין איך יוסי, אתה לא קיבלת עד היום את פרס ישראל. מגיע לך על הדבר הזה. זה לא היה מקום. מימיה הכחולים של הכנרת והרקיע התואמה והרגשת הבית המוכרת בתוך אורכיי זורמת כמו חשמל, את הגליל והשומרון, הפרדסים שבשרון וילדים בגן המושבה, את הכרמל ואת הים, אחד אחד ואת כולם, תמיד קורצים אומרים ברוך הבא, ברוך הבא כולם. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר טוב לנדוד, אך טוב יותר לחזור, עכשיו אתם. מה טוב לנדוד וטוב יותר לחזור, כולם שרים. מה טוב לנדוד, אך טוב יותר לחזור. ותודה רבה לאנשי נטור ולמדריכי נטור, ולכם שהייתם חומר הדלק לסיפורים. צאו מהבית, טיילו, תראו, תהנו. שתהיה לכם שנה נהדרת.